בסימן טוב בן בלנו בימיו יבוא הגואל שמו יעשה בכל עבר שמו יעשה בכל עבר אשר יגדל יגבר וליראה אליהו יהי גדול כשמו אמן בסימן טוב בן בלנו בימיו יבוא הגואל ואני מול בתוכי עמו וגם מכל ביתי ישראל, אמן. בסימן טוב בן בלנו בימיו יבוא הגואל לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא נתן בישורון חבצלת השור איש מגזע אהרון משרת צור משגבי לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא כהן אל עליון ופנחסו אליהו הנביא יקראו הגלעדי התשבי לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא. ברוך הבא חסר נוח אליהו אותם נוח תזיק אותו ברוך הבא בשם אדוני ילד יולד בגלל סגולה ברכה תהיה לו מתה תהילה חיו יחיה בדם המלך שוקע עולה לפני אדוני וברוך הבא בשם אדוני. הרב אבנר כהן מכובד מלבד את הבקעות אחרות הדוד שלו כהן אחר נוח אליהו קרבו תניח אותו בנוח שיהיה נוח לשמיים ונוח לבריות בזאת השם והכיסא של אליהו הנביא זכור לטוב לישועתך קיוויתי אדוני סיברתי ישועתך כל המצוותיך עשיתי אליהו מלאך הברית הנה שלך לפניך עמוד על ימיני וסומכני סומכי על אמרתך כמוצא שלל רב שלום רב לה ודורות רבי לנו מכשול אשר תתחרות תקל שכון חצריך נשבע בט"ו ביתך קדוש לך תרים אותו מכאן לעשות היהודי שלם ברוכים אתם קהל אדוני וברוך הבא בשם אדוני הילד הזה יזכה בבריתו אבי ואמו יראו את חופתו המלאך הגואל יברך אותו ויזכה לראות בישועת אדוני ברוכים אתם קהל אדוני וברוך הבא בשם אדוני. פשוט כל הקהל הקדוש והנכבד תזכו לשם רבות נעימות וטובות אחרי כל החגים שעברנו ישראל שיחיה
זיכה אותנו, שאיפה שנסיים את שמחת התורה, ניגש למצווה הגדולה שנאמר עליה, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. אין לך שמחה גדולה כמו שמחת ברית המילה. ועוד בבית הכנסת שנקרא על שם מור אביו יעקב, זכר צדיק וקדוש לברכה, שעשה הרבה למען האזור, למען היישוב הקדוש הזה, למען הציבור היקר הזה, למען כל האזור כולו. תהיה נשמתו צורה בצור החיים, אמן. וכמובן נברך גם את הסבתא, את אשתו מרים, שתחיה, השם יאריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים. אפשר לומר שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. תגיד שמע ישראל, תחזיק את זה. תגיד שמע ישראל. תגיד בשמחת תורה. תגיד שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך, עולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. זה לגמרי, בוא תעמוד כאן. עוד פעם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. השנה השם הצליחנה. אדוני יצליחנה. עוד פעם. אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. שרי תבחרו דקם כוח עצריך, מזבח ביתו ביתך, קדוש לך. שים לו עוד יין, שים פה. לא, יש לו חלק כזה. ראית את זה פה למעלה? תגיד, הרי אני ממנה אותך. אני ממנה אותך שליח למול את בני. תגיד, ברוך אתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קיצרנו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. עוד יין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. מזל טוב שהחיינו. ברוך אתה אדוני העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אדוני ערב אפיים חסד אמת נוצר חסד מלאכים נעשה עבוד יפה של החטאה ונקה אדוני אל רחום וחנון אל כפיים חסד באמת נוצר חסד אלפים נעשה עבוד יפה של החטאה ונקה אדוני אל רחום וחנון אל כפיים חסד באמת נוצר חסד אלפים נעשה עבוד יפה של החטאה ונקה. מכובד בברכת הקידוש הרב יצחק וגנין בכבוד. כשם שהכנסתו לברית, כן תזכה להכניסו לתורה ומצוות ולאכול מעשים טובים, סברי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הכפל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא עצי ושמים. אמן. ברוך אתה מלך העולם בורא עצי ושמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן בחור ושרוסם וצאצא חתם בעוד ברית קודש על כן בישראל זו חי חלקנו צורנו צמא להציל ידידות זרע קודש שלנו משחר ומעל בריתו של שר בבשרנו. ברוך אתה אדוני קורא את הברית אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו יקרא שמו בישראל
יעקב אורי ישמח האיש ויוצא חלצה ותגיע לאישה בפרי ביתה וישמח על יכולת בנך ותגן יולדתך ונאמר ויבור עליו ורק מתבוססת ומלך בדמייך ומלך בדמייך ונאמר זכה לעולם ביתו דבר ציווה ללב כל אשר קראת לפניו ושמתו ישחק ויעל ידי על יעקב לחוק וישראל בראשונה